מרגישים עייפות, ריח רע, גזים. הגוף פשוט צובר טפילים, פטריות, מתכות כבדות, מיקרופלסטיק, PFAS ורעלים אחרים. ניקוי רך זו התשובה. מים חכמים, קורל מים, שמנים אתריים ותוספים. תזונה מעודדת ניקוי רעלים. תנועה יומיומית, חצי שעה הליכה, יוגה או קפיצות קלות, ריקודים. תזכרו שהתנועה זה ניקוז לימפטי מצוין. הזעה דרך האור. אמבט עם סודה, מלח אנגלי, שמנים אתריים, מסייע לפינוי מתכות ו-PFAS דרך הזיעה. עיסוי רפואי ולימפטי, שיסייע בפינוי רעלים, יאזן וירגיע רגשות, יתמוך בכבד ובמעיים. קצב אישי ושיקום אמיתי. שלב ניקוי חייב תמיד לכלול שלב התאוששות ושיקום עם שינה עמוקה, פרוביוטיקה טובה, אנזימי עיכול ותזונה בונה. למי שמרגיש חזק, אפשר לשקול גם צום לסירוגין, ואף צום ארוך יותר, שיפעיל אוטופגיה ותהליך ניקוי תאים ואיברים עמוק יותר. וזאת רק בהתייעצות ותחת ליווי של המומחה. והכי טוב להבחן קודם את כמות וסוגי הרעלים בגוף, אם הם מוסכם. בדיקת דם חיה. רוצים תהליך מותאם אישי? דברו איתי. הגוף יודע לכם.